אז קיבלתם ספאם ואתם רוצים להצטרף למאבק. שמעתם את העקרונות והכל נשמע טוב ויפה. אבל מה בתכלס? קודם כל, כדאי לשמור תיעוד של הספאם. אם זה SMSים, לשמור צילומי מסך. מיילים, להדפיס את המייל עצמו כ-PDF. אם זו שיחה קולית, לשמור הקלטה שלה ואולי גם צילום של תיעוד השיחות הנכנסות. כשתגיעו לבית המשפט, יכול להיות שהמפרסם יגיד שזה לא דבר פרסומת, שלא קיבלתם את ההודעה הזו, או שזה לא הוא. איך מראים דבר כזה? מציגים את התוכן של ההודעה, אז צריך שיהיה מה שאפשר להראות. SMSים יכולים להימחק אם הטלפון נהרס. במייל דברים עשויים להשתנות, במיוחד אם ההודעה משתמשת בתמונות שנמצאות באינטרנט. וכדאי שנדגיש, כי אנחנו רואים הרבה פעמים בעיות עם זה. צריך לשמור את ההודעה עצמה עם התוכן שלה, ולא מספיק לשמור צילום מסך מג'ימייל שמראה מבחוץ את כל ההודעות ששלח אותו מפרסם. כי אי אפשר לראות את התוכן של ההודעות עצמן. אז אחרי שתיעדנו את ההודעות, כדאי גם שנדע את מי צריך לתבוע, מי המפרסם. הרבה פעמים זה יהיה ברור מההודעה עצמה שתפנה אתכם לקנות משהו, אבל לפעמים הזהות של המפרסם לא ברורה מההודעות, ובשלב הזה צריך להתחיל לחקור. לפעמים מישהו אחר כבר זיהה את המפרסם. אחרי הכל, ספאמרים עובדים על כמויות, ואם יש עוד מישהו שרוצה לתבוע אותם, יכול להיות שהוא כבר הצליח בזיהוי. אצלנו בקבוצת הפייסבוק של עמותת על ספאם אפשר להתייעץ ולשאול אם במקרה מישהו יודע. בכל מקרה, גם אם מישהו יודע, אם אתם מגישים תביעה, אתם צריכים לדעת להסביר את הקשר, ולא מספיק להגיד שמישהו אמר לי. בין אם משאירים פרטים פיקטיביים ומקליטים את השיחה, בין אם מתחילים לפנות לחברה ששלחה את ההודעות, חברות כמו שמיר ב-SMSים, רב מסר במיילים, ובין אם מנסים להבין את הזהות של העומדים מאחורי כל הלינקים. המטרה הסופית זהה, לזהות את המפרסם. צריך לזהות האם מדובר באדם פרטי או חברה בע"מ. כנראה שנצטרך את פרטי תעודת זהות או ח"פ של החברה, למרות שנתונים אלה יכולים להתווסף בהמשך. כמובן שצריך כתובת, פקס או מייל, כל דרך ליצור קשר עם המפרסם. לפעמים קשה לזהות את המפרסם מההודעה, והדרך היחידה היא להשאיר פרטים ולראות מי מתקשר אליכם בחזרה. כדאי להקליט שיחות כאלה, בכדי שהן יוכלו לשמש אתכם כראיה בבית המשפט. במהלך השיחה תנסו לקבל אישור של הנציג שהוא חוזר אליכם בעקבות זה שהשארתם פרטים בתשובה לפרסומת, או בלינק אליו הפרסומת הובילה. אפשר גם להשאיר שם פיקטיבי, ואז אם הנציג משתמש בשם הפיקטיבי הזה, זו ראיה טובה שהוא חוזר אליכם בעקבות אותה פרסומת. תנסו גם לקבל את השם של הישות המשפטית הרלוונטית, שם של חברה, כולל בע"מ או מספר עוסק מורשה. אפשר לקבל פרטים כאלה מחשבונית של העסק, מהאתר או מטיוטת חוזה שהם יכולים לשלוח אליכם. אחד הקשיים שמתעוררים בנושא הזה, זה שספאמרים יודעים שהם עוברים על החוק, והם מנסים להסתיר את הזהות שלהם כדי שלא יתבעו אותם. לקוח פוטנציאלי שמתקשר ושואל יותר מדי שאלות, עשוי לעורר חשד, והנציג פשוט ינתק. חלק ניכר מהספאם בישראל נשלח על ידי סוחרי לידים. ליד הוא קצה חוט למחירה, כלומר פרטים של לקוח פוטנציאלי. ומאיפה הם מקבלים את אותם לקוחות פוטנציאליים? הרבה פעמים הם פשוט שולחים ספאם לכל עבר, רואים מי חוזר אליהם ומתעניין. אז אם תקבלו לדוגמה הודעה לגבי מחזור משכנתה, שלא אומרת יותר מדי ולא מפנה לחברה מסוימת, יש סיכוי שמדובר בסוחר לידים שרוצה למכור את הפרטים שלכם כמתעניינים לחברות שנותנות שירות כזה. מה קורה כשנבקש שיחזרו אלינו? יתקשר אלינו נציג של ספק הלידים ויבצע תהליך שנקרא טיוב. הנציג יוודא שהנושא באמת מעניין אותנו וישאל אותנו כמה שאלות רלוונטיות בשביל לראות שאנחנו מתאימים ללקוחות שלו. למשל, האם היו בעיות בהחזרים? מה גובה יתרת המשכנתה? מה התשלום החודשי? או שאלות דומות. אחרי אותה שיחה, הנציג יעדכן אותנו שיחזרו אלינו. בדרך כלל, התירוץ יהיה שנציג בכיר או כלכלן או מישהו שמכיר את העניין הוא שמבצע את התהליך עצמו. בפועל, זה בדיוק השלב שבו עוברים מסוחר הלידים אל הלקוח, העסק שקונה את הלידים. ולמה זה כל כך חשוב לנו? כי הנציג של ספק הלידים לא ייתן לכם פרטים אמיתיים. גם אם ייתן לכם שם, זה בדרך כלל יהיה סתם שם מומצא כמו המרכז הישראלי למשכנתאות או מומחי המשכנתה, כי הוא עדיין לא יודע מי העסק שיקבל אתכם כליד.
עוד סיבה שבגללה זה חשוב, זה שמתעניין שרוצה לתבוע על ספאם הוא לא ליד טוב, ותהליך הטיוב נועד לסנן בדיוק אנשים כאלה. אם תעברו את תהליך הסינון, תגיעו לבית עסק אמיתי, שממש רוצה למכור לכם. הוא ייתן לכם כבר פרטים עליו, יספר לכם על ההישגים שלו, וישמח להפנות אתכם לאתר שלו שמציג את הסיבות שבגללן כדאי להשתמש בשירותים שלו. כמו שכבר הסברנו, המפרסם הוא כל אחד מהאנשים בשרשרת. גם ספק הלידים, אבל גם בית העסק הסופי. לפעמים, אם נפנה לבית העסק הסופי, הוא יצביע על ספק הלידים. במקרים כאלה, תדאגו לקחת את הפרטים המלאים, שם, ח"פ או תעודת זהות, כתובת, מי איש הקשר, ואם אפשר גם אסמכתה לקשר ביניהם, כי ספק הלידים עשוי פשוט להכחיש את כל העניין. אם יש לכם שאלות קונקרטיות, כדאי להתייעץ עם עורך דין שמבין בתחום. אפשר גם לנסות ולהתייעץ עם מתנדבי עמותת על ספאם בקבוצת הפייסבוק שלנו.